لمواجهة الحوثيين تقدر تصنفه وانت بمنتهى الارتياح من الكوميديا السوداء. قال لك احنا عندنا حل واحد. ايه بقى الحل مع اليمن؟ قال لك نضرب مزارع القاتل اليمنية. دي الحاجة الوحيدة اللي מומכן توقفه. תימן, הוא לא גדול, אבל 30% מהתל"ג הזה, מהייצור, הולך, זה גת. כלומר, זה 30% מהגידולים החקלאיים בתימן זה גת, זה 40% מהמים לשתייה, לוקחים לגת, והדבר הכי מדהים זה שבמהלך המלחמה, היבול היחידי שמותר להעביר בין המורדים ללא מורדים, זה גת, וזה גם הדבר, הם הפסיקו לגדל חיטה והתחילו לגדל גת. זה אירוע לאומי מבחינת התימנים, גת כל אחר צהריים, יש ממש טקס, לך זה, לא אומר שגם זה, אבל ממש כל תימן, זה מה שמחזיק אותם. אני אומר, צריך לעשות את מבצע הקש בגת, להוריד 10 דונם של, לא, אני לא צוחק, 10 דונם, ולהגיד להם, חברים, ההפך. الحل الإسرائيلي اللي شايفينه لإزعاج الحوثيين هو ضرب الكيف، ضرب القاتل اليمني. قال لك الاقتراح ده ممكن يضايقهم مع انه هيوفر ميه. قال لك مستخدمين الميه في زراعه القاتل، طب هيوفر لهم ميه يشربوها. قال لك الاقتراح ده ممكن يضايقهم، هو مش هيوقفهم لكن هيعكر مزاجهم طالما ان احنا ما عندناش حل في اليمن. לתת להם הרבה גת, להביא להם אורפיום. יתנו להם הרבה גת, הם יהיו ערים כל הלילה. עדיף שלא יתנו להם הרבה. אם ככה אין לנו סיכוי. למה? עם הגת אין לנו סיכוי. למה אין לנו סיכוי עם הגת? כי זה הנשק הסודי שלהם. לא, זה לא הנשק הסודי שלהם, אבל אני מדבר להסתכל מחוץ לקופסה, ובזה, שוב, להסתכל מחוץ לקופסה. זה חלק מהותי מההתנהלות המסורתית היומיומית של תימנים בתימן, השימוש בגת. זה מכאיב, זה לא יודע. القات هو الحل عشان ده اللي ممكن يضايق الحوثيين ويعكر مزاجهم.